לי הגיע אליי שהיא חשבה שהיא תצטרך לוותר על כל האוכל שהיא אוהבת. תצטרך לוותר על מסעדות, תצטרך לוותר על בילויים, ושתצטרך לעשות הרבה אירובי ולהתאמן שעות בחדר כושר. וגם היא לא האמינה שאפשר לעשות את זה בדרך אחרת, שבה שאנחנו אוכלים יותר קלוריות, שאנחנו מוותרים על התפריט של 1,000 קלוריות, ואנחנו נהנים מהתהליך, מתחתבים ועושים שינוי. עכשיו, אני יודע שיכול להיות שזה יישמע לך לא אפשרי, כי את כנראה כבר ניסית איזשהו תהליך, אכלת כבר 1,200-1,300 קלוריות, התאמנת אפילו, נכנסת לחדר כושר, ועדיין ראית שזה לא זז, שמשהו שם לא עובד, ואת לא מבינה למה. זה לא אשמתך. אף פעם לא הראו לך את הדרך הנכונה לעשות את זה, וזה מה שאני הולך להסביר כאן, מה שעשינו עם ליהי. ניצלנו את זה שהיא מתאמנת מתחילה. מה זה אומר? שברגע שאתה מתאמן מתחיל, אתה יכול להתחתב ולעלות במסת שריר בו זמנית. במקום לרדת איתה ל-1,200-1,300 קלוריות הקלאסי בתחילת התהליך, כשנכנסנו לחדר כושר והתחלנו את התזונה, מה שעשינו, התחלנו איתה במאזן ניטרלי של 1,700 קלוריות במקרה שלה, ועשינו את זה לאורך ניט, שזה פעילות בלתי יזומה, שזה אומר צעדים, בשפה פשוטה, הליכה, צעדים, כל הדברים האלה שהם באופן יומיומיים, לא אימון, ושילבנו קלוריות גבוהות. למה שילבנו גם כל כך הרבה קלוריות מחלבון? ולמה הוספנו הרבה ניט? סיבה אחת פשוטה, להעלות את ההרצאה הקלורית היומית שלה מבלי שהיא תצטרך להוריד פחמימות ומבלי שהיא תצטרך להגיע לתפריט דל כבר בתחילת התהליך. כשאתה אוכל קלוריות מחלבון יש דבר שנקרא טרמיק אפקט. מה זה אומר בצורה הכי פשוטה? הגוף משקיע אנרגיה בלהקל את האוכל, ובמקרה שזה מחלבון, בין 25% ל-30% מהקלוריות, הגוף משקיע רק בלהקל את האוכל. ומה שקורה בעצם זה שאומנם לי אכלה 1,700 קלוריות, אבל בגלל שהיא אכלה כל כך הרבה קלוריות מחלבון, הגוף שלה לא באמת הכניס 1,700 קלוריות. הכניס, אבל בהשקעה של להקל אותו, אכלה הרבה פחות. היא גם הייתה שבעה, גם היה לה אנרגיה להתאמן ולעלות משקלים בחדר כושר, וגם היא הוציאה קלוריות במהלך פעילות של הצעדים, שזה מה שגרם לה לשרוף עוד קלוריות, מבלי לגרום לה עוד רעב, ומבלי להוריד עוד פחמימות. ואז מה שקרה זה שלאורך כל החודש הראשון שהיא התחתבה וירדה באחוז שומן, זה היה על 1,700 קלוריות מאשר על 1,300-1,400. אחרי שסיימנו את החודש הזה, והגיע למצב שהיא באחוז שומן שהיא רוצה, התחלנו איתה עלייה של קלוריות הדרגתית. העלינו ל-1,800, הוספנו צעדים, הוספנו עוד אימון בחדר כושר, ודייקנו את התרגילים כדי שהיא תצליח לעלות משקלים בחדר כושר, אבל לצד זה היא לא תצטרך לעלות באחוז שומן. מה שרוב האנשים עושות זה שאו שהן מתחתבות והן יורדות לגמרי ומעמדות מסת שריר, או שהן עולות במשקל, מגדילות את הרגליים וגם משמינות בסוף. ומה שעשינו את זה זה שדייקנו איתה גם את האימונים, דייקנו את התזונה לפי המעקב של הבדיקות דם שלה, ודאגנו שהיא תעלה בצורה שהיא לא יותר מ1% מהמשקל גוף שלה. ואז עלינו רק מסת שריר, הישבן גדל, המותן הייתה הרבה יותר צרה בגלל התהליך חיתוך שעשינו בהתחלה, וזה גרם לאשליה הזאת שבמשך 4-5 חודשים היא גם ירדה באחוזי שומן וגם עלתה במסת שריר. ולא הגענו איתה אפילו ל-1,200 קלוריות או ל-1,300 קלוריות במהלך כל הדרך הזאת. מה שרוב אנשים עושות, אלא שהן מתחילות את התהליך כבר ב-1,200-1,300, ואז מה שקורה זה שאחרי חודש כבר אין להם מאיפה להוריד. הן רעבות, הן חלשות, הן לא יודעות כבר מה לעשות, כי הגוף נתקע. והגוף מגיע למצב שקוראים לזה בשפה הכי פשוטה, אדפטציה מטאבולית. שהגוף מתרגל לכמות קלוריות שהוא מכניס, וכרגע אין שום דבר שאפשר לעשות, חוץ מלהוריד עוד קלוריות. מהראייה של רוב האנשים. אפשר לטפל בזה כדי שבאמת יצליחו גם להמשיך לרדת במשקל, וזה גם חלק מהדברים שאני עושה, אבל זה לא בסיפור שלי, זה בקייס סטאדי הבא. עכשיו, איך בעצם את יכולה לקחת מכאן לסיפור האישי שלך, ולהבין מה הדבר שנכון לך? אם את עכשיו אחרי תקופה ארוכה של דיאטה ותפריט דל קלוריות, מה שהייתי מציע לך זה לעשות או המסת פחמימות, להעלות את הקלוריות במקרה הצורך, או ללכת ולעשות הפסקה לכיוון של מסה, ואז לחזור חזרה לעשות חיתוך אחרי שבנית מסת שריר. במקרה שלי זה פשוט היה להיות על מאזן ניטרלי לאורך כל התהליך, ולאט לאט להוסיף קלוריות במידת הצורך. לא היינו איתה באיזשהו תפריט שהוא דל קלוריות, ולא היינו איתה בתפריט שגרם לה להחסיר המון פחמימות. היינו בתהליך שאפשר לה גם לעלות במסת שריר, גם להתחתב ולהוריד באחוזי שומן, וגם אפשר לעשות שינוי מדהים שלא גרם לה לוותר על ההנאות שלה, שלא גרם לה לוותר על המתוקים, שלא גרם לה לוותר על החיי חברה שלה, וגם לגרום לה להיראות ב5 חודשים בלבד, בגוף שעכשיו יכולה לשמור עליו לתמיד, עם הרבה יותר אוכל, עם הרבה יותר אנרגיה, ושהבגדים שיושבים עליה נראים מדהים. לא כקלישה ולא ממקום של לגרום באמת למישהו להרגיש לו בנוח עם עצמו, אלא ממקום שוואלה, היא עשתה שינוי, היא גאה בו, היא נהנתה בדרך, ועכשיו היא גם שומרת עליו.